ידוע בעולם החי, האריה יש לו מעמד של מלך החיות, הנשר מלך העופות, השור מלך הבהמות. גם בעולם הצמחים יש 4 מלכים. האתרוג הוא המלך של כל הפירות, כל הצמחים שיש להם טעם וריח. הלולב, הדקל, שיש בו תמר, הוא המלך של כל הצמחים שיש בהם טעם ואין בהם ריח. ההדס, המלך של כל הצמחים שיש להם ריח בלי טעם, והערבה, המלך של כל הצמחים שאין להם לא טעם ולא ריח. מה הכוונה מלכים? מה מיוחד בהם? על כל סוג של צמח יש מלאך שהקדוש ברוך הוא ממנה אותו שהוא יטפל בו, הוא ידאג לגידול שלו. 4 המלכים האלה אין להם מלאך ממונה, הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא האחראי על 4 הצמחים האלה, בלי מלאך מתווך בינו לבין אותו צמח. ולימד אותנו הקדוש ברוך הוא, כשמחברים את 4 המלכים האלה ומנענעים אותם כמו שרביט עם כל הסודות שנגענו רק בחלקם, באותה שעה בידינו לחסל מחבלים, משחיתים, קורונות, צרות, גזרות קשות, כשמנענעים ל4 רוחות השמיים, מעלה ומטה. כמה חשוב שננצל את הימים הגדולים האלה של ימי השמחה של חג הסוכות, לקיים את מצוות הישיבה בסוכה, מצוות 4 המינים, ושהשם ייתן לכולם